ואיש במעון, ומעשהו בכרמל, ואיש גדול מאוד, ולא צון 3,000, ואלף עזים, ויבגזוז את צונו בכרמל, ושם איש נבל, ושם אשתו אביגיל, ואישה טובת שכל ויפת תואר, ואיש קשה ורע מעללים, והוא חליבי. וישלח דוד 10 נערים, ויאמר דוד לנערים, עלו כרמלה ובאתם אל נבל, ושאלתם לו בשמי לשלום. ואמרתם כל לחי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. ואתה שמעתי, כי גוזזים לך אתה הרועים אשר לך, היו עמנו לא החלמנום, ולא נפקד להם מאומה כל ימי אותם בכרמל. שאל את נעריך, ויגידו לך, וימצאו הנערים חן בעיניך, כי על יום טוב בנו. תננה את אשר תמצא ידך לעבדך ולבנך דוד. ויען נבל לדבדי דוד ויאמר, מי דוד ומי בן ישי? היום רבו עבדים המתפרצים איש מפני אדוניו. ולקחתי את לחמי ואת מימי ואת הבכתי אשר טבחתי לגוזזי ונתתי לאנשים אשר לא ידעתי אי מזה אמה? ויאמר דוד לאנשיו, חגרו אשת חרבו וחגרו אשת חרבו וחגרו גם דוד את חרבו ואלו אחרי דוד כ-400 איש ו-200 ישבו על הכלים. ולאביגיל אשת נבל הגיד נער אחד מהנערים לאמור, הנה שלח דוד מלאכים מהמדבר לברך את אדוננו ויעד בהם. ותד אי וראי מה תעשי, כי קלטה הרעה אל אדוננו ועל כל ביתו, והוא בן בליעל מדבר אליו. ותמאר אביגיל ותיקח 200 לחם ושניים נבלי יין וחמש צון עשויות וחמש שאים כלי ומאה צימוקים ומאתיים דבילים ותשם על החמורים. ותאמר לנעריה עברו לפניי, הנני אחריכם בא, ולשן אבל לא הגידה. והיה היא רוכבת על החמור ויורדת בסתר האר, והנה דוד ואנשיו יורדים לקראתה ותפגוש אותם. ודוד אמר, אך לשקר שמרתי את כל אשר לזה במדבר, ולא נפקד מכל אשר לא מאומה, וישב לי רעה תחת טובה. כה יעשה אלוהים לאויבי דוד, וכה יוסיף, אם אשיר מכל אשר לא עד הבוקר משתין בקיר. ותראה אביגיל לדוד, ותמאר ותרד מעל החמור, ותיפול לאפי דוד על פניה, ותשתחו ארץ, ותיפול על רגליו ותאמר, בי אני אדוני האבון. ותדבר נעמתך באוזנך, ושמע את דברי עמתך. אל נא ישים אדוני את ליבו אל איש הבליעל הזה על נבל, כי כשמו כן הוא, נבל שמו ונבל אמו. ואני עמתך לא ראיתי את נערי האדוני אשר שלחת. ויאמר דוד לאביגיל, ברוך אדוני אלוהי ישראל, אשר שלחך היום הזה לקראתי. וברוך תעמך וברוכה את, אשר קליטני היום הזה מבוא בדמים, והושע ידי לי. ויקח דוד מידה את אשר הביאה לו, ולה אמר, עלי לשלום לביתך, הורי שמעתי בקולך, ואשא פנייך. ותבוא אביגיל אל נבל, והנה לו משתה בביתו כמשתה המלך, ולב נבל טוב עליו, והוא שיקור עד מאוד, ולא יגיד לו דבר קטון וגדול עד אור הבוקר. והיא בבוקר בצאת היין מנבל, ותגד לו אשתו את הדברים האלה, וימת את ליבו בקרבו, והוא היה לאבן. ויקסר את הימים, ויקוף השם את נבל, וימות. וישמע דוד כמת נבל, ויאמר ברוך אדוני אשר רב את ריב חרפתי מיד נבל, ואת עבדו חסך מרעה, ואת רעת נבל ישיב אדוני בראשו, וישלח דוד וידבר באביגיל לקחתה לו לאישה.